たまえです。そして帰り方です。最後まで。これね、怖いね。怖いね。מחר קריית שמונה, משחק לא פשוט. אין היום משחקים פשוטים בליגה שלנו. ראינו שקבוצה פתיקה, שקל לא מגיע למגרשים, זה פחות ויותר בליגה שוויונית. כל אחד יכול לנצח כל אחד, כך שאנחנו מתייחסים למשחק הזה בצינות. אחרי ניצחון נגד חדרה, כן, אנחנו רוצים לחבר כמה ניצחונות וכמה משחקים טובים, זה מאוד חשוב.